יאללה, איך לא נתנו לחיפושיות להיכנס, איך? אמרו שהם משחיתים את נפש הנוער. מה זה? משחיתים. אבל היא לא אכפת, אני הייתי בוודסטוק. למי אמרת סטוק? מה סטוק? וודסטוק, פסטיבל. נו, איך היה? צפוף. אוהבת צפוף. מה עם הסודה? טוב, תודה, מה איתך? אחת באמה היא ים ואגם אחד וקדחת גם שמש אחת עגולה עם אחד חכם מלא סגולה כאב ראש אחד ושלוש לולות ושישה ימים ושבעה לילות אחד אלופנו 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 שבשמיים ובארץ עלייה גדולה ואלפיים שנות גולה שתי חופשות שנתיות ואחת רגילה יום של ניצחון יום של מפלה רגע ביטחון שלושים ימי מחלה טרומפלדור בגליל וקונצ'רטו לחליל וחצי תריסר אלופים במיל אחד אלופנו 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 שבשמיים ובארץ וקדחת גם זה מה שקיבלנו כאן איזה שיר אילו מילים איזה יוסי בנאי אילו משקפיים, איזו תספורת. מדינה אחת, פעמיים ים. ובמקום שיש ים, יש גם חופים. להקת הנחל עם ירדנה הרזה יפה ואפרים שמיר הרזה יותר מאוחר בלהקת חברים. חופים הם לי, פעמים געגועים לנחל. חופים הם לי, ראיתי פעם חוף שנחל עזבו. עם לב שבור של חול באבן, בחדם והם. ולפעמים גם כן יכול להישאר נטוש ובלי כוחות ממש כמו חוף דור הדין שותק וויל דור הדין הלאה, הוא קנה אותם בזול הם היו מלאות בחול הוא ניקה אותם בקווין כל שלוש שעות בספירט כל שעתיים הוא קנה אותם בזול, הם היו מלאות בחול, הוא ניגע אותם בספיר כל שעתיים. הזמין אותם מרק, בגלי הוא שתק, הוא לקח אותם לסרט כל יומיים. אבל יום אחד הוא קרא, עדיין במנה, הוא עשר מגפיים בעלון. ובמקום שהם היו, רק המים נשארו, שסיכלו לו את הכל בהיגיון. אני אהיה
אומנים. אל תחפשו אותי. את שאלה יפה, את המנג'ר. למה? מה למה? אני יכול לעשות אותך גדולה, גדולה בטבריה. אתה חושב? מה זה חושב? בטוח, בחורה, יפה, לבד, גיטרה. מי אמא צ'רלי אומר לך, זה שוט אדיר. באת אליי את עיניי לפקוח וגופך ממפת וחלון שחלק מכם בוודאי אומרים, בשביל מה בוחרים את שיר היובל כשיש לנו את עטור מצחך? ואני אומר לכם, הכל פתוח, יש עוד הרבה להיטים בקנה ושירים בצריח. בואו ונמשיך, והפעם עם יוצאי להקת כוורת, הראשון, יצחק קלפטר, האיש שנולד עם הגיטרה ביד, ואחריו יהיו כאן גזות עם דני סנדרסון וגידי גוב. וכשחזר שוב על צמצו להעמיק את מות האוהב, על היריות בחוצים ובצבעים מילים רק מה ברוך שובך בוגד לחוז היטב במות האוהל כי גם אותי סופה נודדת סחפה Oh,
סוף הקיץ, האוויר היה חמים, הוא רכב על אופניים, לא היה מבט סתמים, הם הביטו בעיניים, וידעו זאת אהבה, והשמש בינתיים נעלמה בים. בים הוא הזמין אותה לגלידה, היא ביקשה קפה הפוך, הוא לקח אותה הצידה בחיוך, חיוך בחולצת טריקו הצידה עם הג'ינסים הכחולים, את רגשיה היא הרעידה בלי מילים, מילים. הדיסקו, האירוויזיון. מי היה מאמין? אנחנו ערכנו את האירוויזיון. זהו, כמעט עד כאן. תזכורת, שנות ה-70, מחר ומחרתיים נהיה כאן עם שירי שנות ה-80 וה-90, 7:30 בערב. אל תשכחו, וביום העצמאות בוחרים את שיר היובל. אם אתם רוצים את רשימת השירים המלאה, חפשו אותה בידיעות אחרונות של מחר, או הקשיבו לרשת ג' מדי יום שישי מהשעה 13:00. להתראות מחר. איך הייתי? פנן אגוזים. זאת אומרת, 10. עיר גדולה, בלי חיילים, ואי אפשר לישון. ערב על התשע, גילה אלמגור, יוסף שילוח, אלון אבוטבול, ענת וקסמן, אסתי זקהיים ומיקי קם, בסרט ליל הסדה. ב-10:25, חיים שכאלה חוזרים, עם זאב שחם. מיד, מצולם בעם. אבל זה לא ביתי. יונתן סע הביתה, כך רכבת, כך אווירות, כך מתנה. התוכנית בוחרים את שיר היובל.